בקבוק לאילנה. מה העניינים, אילנה? בקבוק לאילנה. בגזור, מה אני באה? בקבוק לאילנה. רק עכשיו קיבלנו, אז כולנו שותות. אבל יודעת מה? אחד. שלי. מה אני אעשה עם אחד? הן שותות. אולי תבואי עוד איזה רבע שעה? לא, בעצם 20 דקות כזה, זה יבול. תגידי, מה אני עובדת אצלך? מה? לא, רגע, אילנה, נכון? את לא הבנת טוב. עוד בקבוק שהיה מלא. מה את עושה לי טובה של 10 אגורות? אם מלא אז מלא. מי מביא בקבוק מלא? אם מלא אז תשתי. אבל אני לא רציתי שתעלבי, אני... חנפנית! מה? חנפנית. זה מה שאת, חנפנית. אני? אז מי, אני? מה אני לא... את חנפנית. חנפנית. את מתחנפת ומתחנפת, ואף אחד לא אוהב אותך. אף אחד לא אוהב אותך. אף אחד. אילנה, מה קורה? יאללה, לכי הביתה עם הפג'ורה שלך, יאללה. אז אפשר את הבקבוקים? הלו! חלאס, אין בקבוקים. נו, תני לי. תבקשי סליחה. אני לא נותנת לך את הבקבוקים, את לא מבקשת סליחה. זה כלום, זה סתם, תעזבי עליה, הכל... לא עוזבת כלום. תבקשי סליחה. סליחה. מהלב. סליחה. חנפנית. מדברת ככה, מה זאת ההתנהגות הזאת, אה? כן, יאללה, תשחררי את הראש. שיגעת אותנו. מספיק.